ראש המועצה מר אריה שמם, חברי הוועד המנהל של עמותת תיכון הראל, אורחים, מורים, הורים, ואתם ולכם במיוחד תלמידים יקרים. עם הנחתו של אבן הפינה לבית הספר התיכון לפני 14 שנה, טבענו את הסיסמה עין רואה, אוזן שומעת ולב מבין. העין היא זו הרואה, מסתכלת, מביטה, מתבוננת, בעין טובה, עין יפה, עין רחבה, אך תמיד בגובה העיניים. בפרקי אבות שואל רבי יוחנן בן זכאי תלמידיו, איזו היא דרך ישרה שידבק בה האדם? רבי אליעזר אומר, עין טובה. זוהי על פי דרכו דרך הישר. האוזן היא השומעת, שומעת ומקשיבה, מקשיבה לצלילים, לטון הדיבור, מאזינה לרחשי לב ושומעת את הקולות בבחינת נשמע ונעשה. קודם כל נשמע. הלב הוא הבית על חדריו ועליותיו, הוא המחבר והמקשר, פועם ונותן את הקצב. הוא מקור הקבלה והנתינה, הוא המעבד את אשר העיניים רואות והאוזניים שומעות. הלב הוא זה שהופך את האדם להיות בן אדם. לא בכדי קיבל הלב את התיאור של לב טהור בלב אחד, רוחב לב, חכם לב, וכפי שכתוב במשלי לענייננו, לב נבון יקנה דעת, ובדברים לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע. רק בשפה העברית אנחנו שמים לב, שמים את הלב ופותחים אותו. בשפות אחרות משתמשים במונח זהירות, pay attention, או בצרפתית ובספרדית attention, cuidado. תשומת הלב שניתנת לכל אחד ואחד, עין שרואה, מתבוננת ומתמקדת בעיקר על מנת להבין, ואוזן קרויה לכל קול, הנחו אותי ואת חבריי לצוות התיכון מאז היווסדו. מגיל צעיר, מבית אבי, ינקתי והפנמתי את חשיבותו של החינוך וההשפעה על עוצמתה ורווחתה של החברה. מתקופת שירותי בצבא הסקתי שרוח לחימה הינה משאב חשוב מנשק, לא כוחי כי אם ברוחי. וביטחון כלכלי ומדיניות חברתית ללא ספק הינה פועל יוצא של החינוך ערכי. אני שמח